מטוס סילון לארצות הברית, רק עם דיילת וענן, שתי דקות לנחות, שתי דקות להמריא, ובין שני אלה יש עוד זמן. אז אני פונה לפתע לדיילת ואומר לה, יש לי שאלה אחת להעביר, אם אפשר לחיות למטה כאילו זה למעלה, הרי היא ציפור שחיה באוויר. שתי עיניה מחייכות, שאלה של השקפה, אם חיים יותר נכון אז לא משנה איפה. במטוס סילון בשיחה מקרית, רק עם דיילת וענן, שתי דקות לנחות, שתי דקות להמריא, באמצע מפזר שינה, ונרדם פשוט לקראתה, נחיתה היא למטה, מהרהר קצת בדבריה אם נכון, שאפשר לחיות למעלה כאילו זה למטה, אז למה חגורות הביטחון? שתי עיניה מרגיעות, שאלה של השקפה, הקפה הגיע עוד מעט, עוד מעט אז אל תפחד. נא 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 סילון לקצר דרכים ובשיחה להאריך, שתי דקות לנחות, שתי דקות להמריא, הדיילת מוסיפה דברים, אם אתה עובר את הלילה הסימן שכבר עברת את מרחק הלב מן המחר, וחיית קצת למעלה וחיית קצת למטה, העיקר חיית כי בסוף תנחת. אני מביט בה ומחייך, שאלה של השקפה, עכשיו אני יודע דעה איך היא הציפור במעופה. נא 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 שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול,
יקר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים.